שניצל פרודקשנס. שלום לכולם, כאן שניצל פרודקשנס, אני אבגני, והיום נשאל קצת שאלות. ברגע תוכלו לראות אותי משחק בפסר דן לייט. היה משחק מאוד מעניין, כך שרציתי להציג לכם את החלק הקשה שהיה לי. פלשו אליי והתחילו לתקוף אותי, אז היה קצת קשה להתמודד. טוב, חזר אלינו. עכשיו, מה שרציתי לשאול אתכם, זה ראיתי הרבה שמבקשים שנשחק בג'ימוד, אוקיי? כן, ידוע, משחק מאוד טוב, מאוד כיפי, כולם אוהבים אותו, זה ברור מאליו. אבל מה שרציתי לדעת זה מה באמת אתם רוצים שנעשה יותר, אוקיי? יש את האופציה מדריכים, יש את האופציה צחוקים, יש את האופציה שנשחק בכל מיני מודים, נגיד טרוריסט, טראבל אנד טרוריסט טאון, או פרופ האנט, או סטופ איט סלנדר, יש הרבה, מספיק. כך שבדסקריפשן למטה, בתיאור למטה, שמתי לינק להצבעה. תוכלו להצביע, וככה נבין יותר, פחות או יותר, מה אתם באמת רוצים. או אתם יכולים גם להגיב בתגובות למטה. בסרטון, אוקיי? איך שנוח לכם, אני אסתכל גם פה, גם שם, ופשוט נשא תוצאות. טוב, תודה שצפיתם, אני לא אהיה פה כרגע. תוכלו להמשיך אבל לראות את הסרטון. יאללה, ביי.